הפנים, מעמידי הפנים, מעמידי הפנים, להקת השוינג שלנו ליום הג'ם השני. בואו נכיר את חברי הלהקה. יש לנו את אלון קורק בשירה, רן אמיר בבאס, יריב לוי בתופים, ליאור טבת בגיטרה, וזה אילן הרוש. אילן, מה אתה עושה כאן? אני? כן, בגדול, מה אתה עושה כאן? ביום הזה? לא, אני קשור לסאונד. אתה הסאונדמן. ויש בזה כאילו איזושהי אמירה שסאונדמן הוא ממש חבר בלהקה. איזה סוג של אמירה? מטופשת מאוד. וואלה, אמירה מטופשת. עכשיו רגע, שאלה אחת באמת רצינית, כאילו, למה דווקא אתה נקרא המרוקני האחרון? אתה היחיד שבלונדיני. לא, כי אימא שלי באה מטורקיה, סבא שלי מצרפת, וסבתא שלי עוד לא באה. אוקיי, אז זה הסיפור העצוב על סבתא של אילן. אתה הלך לסאונד ויהיה מגניב. אז בואו נשמע את תחת מכסה הלילה מתוך להיטי הזהב של מעמידי הפינים. אחר כך נראה את פארקר לואיס, ואחר כך נחזור לעוד ג'ם נהדר עם מעמידי הפינים. יאללה, מעמידי הפינים!